משחק מספר 2, סדרת רבע הגמר. זה אומר שבשני המפגשים כאן הצליחה ראשון לציון לנצח. יאנגר, יופי! איזה סיפור, התחלה טובה לראשון לציון. הנה עכשיו המתפרצת, חנוכי עם אבנס, נכנס שתי נקודות לניצן חנוכי. הנה בית יוסף מול חנוכי, יש לו רגליים מהירות ובית יוסף מוצא את המסדרון, יפה מאוד. ספיר לא לוקח את הזריקה, נכנס, עכשיו באה מסירה גדולה של ספיר. שון אבנס עם הדנק. ג'רמי סמית, כדור טוב של גוני ישראלי. לורנס באוורס. לדאוסן. כדור טוב לחנוכי, שתי נקודות קלות. גוני ישראלי נכשל שם בשמירה. ג'ורדן טיילור נכנס בין שניים. לא טוב, דומיניק ג'ונסון. לוקח את זה, שוב חנוכי, בפשטות, בקלות, עם שתי נקודות. ג'ונסון, דאוסן, מגווייר, מולו עכשיו רוספלד, שתי שניות, הנה בא, שון דאוסן! ג'ונסון, זורק, פוגע, שלוש נקודות! משחק מספר 2 של רבע גמר הפלייאוף. דאוסן, לבד לגמרי! איזה יופי, שון דאוסן! גוני ישראלי בא, טיילור צולף! אז הנה ג'ורדן טיילור! הנה דאוסן מול מגווייר. מה עושה דאוסן? עובר אותו, מקבל עכשיו שלושה שומרים, כדור נשאר אצל ראשון לציון! איזה סל ענק של טוני יאנגר! גוני ישראלי עוצר שם את דומיניק ג'ונסון, והנה מכבי ראשון לציון חוטפת, כי ניצן חנוכי עושה עבודה גדולה. הכדור של שון דאוסן! 79, 76, הכתומים מנצחים, והם עולים ל-2-0 בסדרה. מגה משחק,